אוקיי, אריאל, תעשה מה שאתה... Here's Ariel. Here's ליאור. אריאל, תעשה מה שאתה עושה נורמלי. אריאל, תגיד לו. הוא חושב שזה כל כך מצחיק, אריאל, תעשה טוב. תגיד לו עוד פעם. הוא כל כך שמח, אריאל. Say it in your special voice. אריאל, תגיד את זה בקול שלך. לא לבעט אותו, רק להגיד לו. איך אתה אומר את זה, חמוד? Oh well, it's almost more exciting. וזה חמוד, אבל יש לו עכשיו, יש לו אמו. You're gonna play peekaboo? אתה רוצה לעשות פיקאבו? אל תדאג, זה רק שלפעמים משהו מעניין אותו ולפעמים משהו לא מעניין אותו. He definitely doesn't respond to ליאור. Lior. ליאור. תעשה את זה עוד פעם. זה בקול המוזר שלך. Come close to him. אריאל, תגידי לו. Put your face close to his face. Put your face close to him. היי ליאור. תעשה ככה. ליאור. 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 היי. הוא שם לב לך. הנה, הוא שם לב, הוא רוצה לדעת מה אתה עושה. Peekaboo! I don't want to play peekaboo. I see you. I see you. Taking this curly. I see you. אריאל, אתה יכול לעשות ריקודים בשבילנו? תוכל לעשות ריקודים בשבילנו? אוקיי, אריאל, אני לא יכול לעשות וידאו עליך אם אתה עומד על ידי. אריאל עושה מתגלש, הנה, אתה רוצה לעשות ריקודים בשבילנו? לך מאחורה. לך מאחורה. עכשיו הוא אוהב. אהבה. Hi. Peekaboo. Peekaboo. Where's Ariel? Where's Ariel? Oh, there he is. we have now? Ah. Ouch. אריאל, תגיד משהו לוידאו בשבילנו. תיזהר, mommy. Want to be careful it doesn't fall. Excuse me. Okay, we're gonna stop the video, okay? Yeah. Bye.